המישורים האלה, כי אני חוזר לסיפור יציאת מצרים. למה אני חוזר לסיפור יציאת מצרים? הייתי צריך להתחיל בעצם איפשהו פה, תעמוד, איפשהו פה, ארץ גושן. ואז מפה יצאו, חצו את ים סוף, הסתובבו במדבר, שלושה חודשים הגיעו. הבעיה היא שאני לא יודע. מה זאת אומרת אני לא יודע? אני לא יודע איפה זה ארץ גושן, אני לא יודע איפה זה פתאום ורמסס. יש הצעות בכלל על כמה מקומות במצרים, אזור הדלטה של הנילוס, אזור קהיר, כבר בדורות קודמים, כבר אצל יוסף בן מתתיהו יש הצעה ומחלוקת עליה. זה מצרים, יצאו, הלכו במדבר סיני. איפה זה מדבר סיני? אני לא יודע. איפה הלכו? אני גם לא יודע. יש בערך ארבעה מסלולים אפשריים של יציאת מצרים. המסלול הקלאסי, יצאו מאזור מצרים, הלכו מזרחה. חצו את סיני מצפון. תוואי מאוד נוח, הבעיה אין שם ים. אז אולי חציית ים סוף הייתה חצייה של ענף מזרחי של הנילוס, אולי חצייה של הלגונה בימת ברדאוויל על החוף, אולי לא. זה מאוד מתאים לסלב, זה מאוד מתאים למסלול הליכה נוח, אפשרות. המסלול הדרומי יוצא ממצרים, חוצה את ים סוף, אולי במפרץ סואץ, ויורד דרומה בסיני לאזור ההר הגבוה, אזור ג'בל מוסה, מה שאנחנו מכירים היום כסנטה קטרינה. שם היה טקס אירוע מתן תורה, קבלת התורה, ואז המשיכו והגיעו מדרום. יש עוד כל מיני מסלולים. יש למשל מסלול צפוני. מה זה המסלול הצפוני? יצאו ממצרים, עקפו, חצו את ים סוף. ים סוף, אני מדבר על הים בעומק של ה-30 מטר שנמצא מדרום לאילת, או מדרום לשארם א-שייח אפילו. הגיעו לערב הסעודית, יש שם ג'בל, שהסעודים אומרים זה הר סיני. יש עליו למעלה סלע שמאוד מתאים לחלק מהתיאורים. קיבלו שם את התורה, המשיכו מצפון. יש אפילו מסלול שאומר את כל זה, והר סיני הוא החרמון. חרם על שייח. השם של הארום אומר קדוש. חרם זה קדוש. יש גם הסבר אחר. באותה תקופה, אנחנו תכף נדבר על התקופה, באותה תקופה כל האזור ממצרים וצפונה, כל ארץ ישראל, תחת שלטון, אתה בורח מהשלטון, אתה הולך למקום שבו השלטון שולט, לא, אז לאן אתה הולך? צד שני, יצאו ממצרים, הלכו מערבה. הגיעו למרוקו, הגיעו לאוקיינוס, הבינו שאי אפשר להמשיך, חזרו. 40 שנה זה לקח. לא אמרתי, תראו, אני עכשיו פותח הערת סוגריים. כל מה שאני אומר, אני מביא דברים, חלקם מהמקרא, חלקם ציטוטים ממקורות אחרים, חלקם דעת חוקרים. אני לא אומר מה נכון ומה לא נכון. אני מספר לכם מה מציעים. חוקרים מציעים, המסורת אומרת וכן הלאה. לא רק זה, יהיו דברים שאני אגיד, שמעו, זה בין 40 אלף שנה. רגע, אנחנו עכשיו חגרנו 5779. איך 40 אלף שנה? 40 אלף שנה למניינם. בסדר? כל אחד שעשה לעצמו את החשבון. גיאולוגית אנחנו נמצאים על הר, הר קרקום, שהגיל שלה במת ההר משהו כמונה. כל אחד שעשה את החשבון באיזה יום זה נברא. אני לא נכנס לדיון הזה. הגיאולוגים אומרים, ההיסטוריונים אומרים, הארכיאולוגים אומרים, התיאוריה אומרת, מבחינתי כולם שווים. כל אחד מאמין יותר, מאמין פחות, אני לא נכנס בכלל לוויכוח הזה, אני אשמח להיכנס לכל הוויכוח הזה אחר כך, אם מי שרוצה יגיד לי רק מאיזה דעה או אני אתן את הדעה שכנגד. אמרנו הר קרקו, ולכן אני חוזר אחורה, לכן אני לא יודע להגיד איפה הלכו בני ישראל. כיוון שכך אני גם לא יודע להגיד איפה הר סיני. מה אנחנו יודעים איפה הר סיני מסורתית? בלי הצבעה, מישהו שיגיד? הר סיני, ג'בל מוסה, מה שידוע כהר של סנטה קטרינה. אם זה הנגב, תרים, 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 עוד, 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 פה. בסדר? סיני עד לפה? כאן. עוד איזה 200 קילו, עוד 200 קילומטר דרום, עמית. זה מתאים מבחינת המסע. ג'בל מוסה הוא הר מצוין, הוא הר הכי גבוה בדרום סיני,
זה התכונה החיובית היחידה שאני יכול להגיד עליו. יש אגב מדרש אומר שההר הוא לא גבוה. הוא לא היה גבוה, בסדר? אז למה אנחנו שזה שם? בתקופה הביזנטית, תחילת מאה הרביעית, נזרים להסתובב שם והקימו שם בסופו של דבר מנזר. הם מצאו שם גם על ההר, אבל זה רק במאה השמינית, את תגובתה של קטרינה הקדושה מאלכסנדריה שנערפה בסוף המאה השלישית. זה לא משנה, אנחנו מדברים על המכלול הזה. אנחנו מדברים על המכלול הזה, תכף אני אגיד למה זה לא משנה. מה הגובה שלו? גבוה. המדרגות וה... כמה? סנטה קטרינה 2800, ג'בל מוסה 2300. לא נכנס למספרים, לא זוכר. בסדר, לא זוכר. נזירים בתחילת מאה הרביעית מקימים שם מנזר. הם מצאו שם במאה השמינית את גופתה של קטרינה הקדושה שנערפה באלכסנדריה במאה השלישית. איך הגיעה הגופה מפה לשם? עזבו לברית החדש טרונים. אבל רק בגופה של איזה קדושה נוצריה לא שווה להביא צליינים למקום. מה עושים? מחברים. מחברים סיפור. מתאים לנו הר גבוה, הר ניסה, בסיני, בדרך שאנחנו הולכים. הר מתן תורה. הכל מתאים. למעט זה שההר גבוה מדי, אין למטה מקום להשים, עזבו 2 מיליון איש, עזבו שישבו, עזבו 6,000 איש, בקושי אפשר לשים שם. ההר הוא הרנית, שום דבר לא צומח בו כמעט, אי אפשר לקלקל שם אנשים, לא מתאים מכל הבחינות, גם אם מחפשים את התחנות בדרך, לא מסתדר. אז זה הר אחד. יש עוד כל מיני הרים שהציעו, למשל, ג'בל הילל נמצא איפשהו כאן. אולי נראה אותו בהמשך מלמעלה, אולי. ההר הזה גם כן, הר מצוין, נמצא על הנתיב הצפוני, הנוח, יש מישורים, כל המישורים הגדולים מסביב, יש קטנות, אחת, אין שום מסורת, אפילו לא מומצאת שזה שם, ושתיים, מה שמתאים גם לסנטה קטרינה, אין ארכיאולוגי. אין שום ממצא ארכיאולוגי מהתקופה. יש עוד כל מיני הצעות. אמרתי, יש את ההר בסעודיה. יש הר שנמצא איפשהו פה בסיני, שמצאו שם את סימנים לראשית הכתב האלפביתי. לא קונטילה תרג'וד. סירבת על חדם. גם שם, צבי אילן אומר, מצאו שם את ראשית הכתב, משה הוריד לוחות כתובים, אז זה זה. לא מתאים לכל דבר אחר, פרט להסבר המפוקפק משהו הזה. יש עוד הרים, יש למשל, כאן, ממש ליד אילת, ג'בל שנקרא ג'בל חשם אל טריף, או בעברית, הר השם. כן, הר השם. 20 קילומטר מאילת, שטח צבאי מצרי סגור, אין חפירות, אין שום ממצא, אין מסורת, אין שום דבר, אבל השם מתאים. כשאומרים השם, אז גם הר קרקום מתאים. הר קרקום, השם הערבי שלו הוא ג'בל אידייד. אידייד בערבית? חגיגה. חגיגה. הר החגיגה, איזה חגיגה הייתה פה? לא יודע. עגל הזהב זה היה חגיגה. גם עגל הזהב, גם התורה. אנחנו נראה שההר הזה היה קודש ושימש לפולחן עוד הרבה לפני כן. אז יכול להיות שהוא מתאר את זה, ויכול להיות שלא. תראו, לא נעים להגיד, אבל אני אגיד את החלקים הרלוונטיים בערבית, אז מי שלא אמור להבין, שלא יבין. לפעמים שהם לא בדיוק משמר מסורת. כשהבריטים מיפו את סיני, סיפור צד, אבל זה ככה אנקדוטה לפני שאנחנו ממשיכים. כשהבריטים מיפו את סיני, יצאה משלחת מהצד של ארץ ישראל, של מחלקת המדידות, לסיני למפות. הלכו, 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 הלכו. איך ידעו? תקפו היה דרך הבדואים. הביאו בחור מירושלים, יהודי, שישים, שדיבר גם אנגלית וגם ערבית, מתנדיר באותה תקופה. כיוון שהוא דיבר גם זה, גם זה, וגם היה יהודי אינטליגנט, מינו אותו גם להיות השלם של המשלחת. בסוף כל יום נותן למורה הדרך הערבית 2.5 מיל שמגיע לו. עכשיו, או שפעל על פי ההוראות, או שהמציא לבד, אני לא אגיד שלקח לכיסו, היה מדי פעם מוריד לבדואים קצת
מהמשכורת. איך הבדואים נקמו? כשהגיעו לאיזשהו הר בסיני, ושאלו את הבדואים הם להר, אז הם אמרו, עד הבל זיב על שמעון. מופיע במפות, חברים. אוקיי, וזה מסמר מסורת של שבט שמעון. לא חשוב. לפעמים שם הוא רק שם. לפעמים שם הוא רק שם. טוב, כולם שתו, כולם אכלו, כולם נחו, כולם עשו את התוצרים שלהם, בנות שם, בנים שם. אנחנו ממשיכים. אמרתי, החלק הקשה מאחורינו. אנחנו יורדים לערוץ של נחל קרקום. אגב, לא לערוץ! אמרתי, להר קוראים ג'בל עידייד. בשנות ה-50 החליפו את השמות ולהר הזה קראו הר קשור. למה קשור? אנחנו עוד נראה בהמשך. אבל גם הנחל הזה הוא נחל קשור. אנחנו יורדים אל הנחל ועולים, ואיפשהו לפני הפסגה יש מפגש שבילים. אנחנו נפגוש שביל ירוק. אלה שרצים לפניי, לעצור שם. בסדר? לא... אחד, משהו לוגיסטי. אם יש מישהו שרוצה לדלג על הסיפור הלא רלוונטי, לא רלוונטי זה מה שקרה לפני בריאת העולם, יכול לחזור, אנחנו תכף נעלה פה על הפיסטין, יכול לחזור לכאן, יש פה את הסימון השבילים הירוק, תרים את היד בחור, הבחור, יפה, הוא עומד שם על האבן, הולכים פה 500 מטר עם הסימון הירוק, מגיעים למפגש עם הכחול, מחכים לנו שם, אנחנו נגיע לשם כשנגמור את הסיבוב טרום בריאת העולם. לוגיסטיקה. טוב, איפה אנחנו? עלינו מבמת ההר, עלינו עוד קצת, הבטחתי עוד קצת עלייה, זה העלייה שעשינו, יש לנו עוד כמה מטרים לעלות, והגענו אל בין שתי פסגות. פסגה הצפונית, כן, פסגה הצפונית והפסגה הדרומית. זה הפסגות הכי גבוהות של הר קרקום. 840 בדקתי שזה עובד מעולה. 840 מטר לערך. למה הפסגות האלה חשובות? אני אקריא. אני מקריא עכשיו מתוך ספר... אין ספר כזה. ספר שמות, לא. זה המקום היחיד שבו לא כתבתי בדיוק את הפסוק, אני, מי שירצה אני אשלים לו אחר כך. ויומר, הראני נא את כבודך. ויומר, אתם תנחשו לבד מי הדמויות הפועלות. אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם האל לפניך, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. ויאמר, לא תוכל לראות את פניי, כי לא יראני האדם וחי. או, כי לא יראני האדם וחי. ויאמר האל, הנה מקום איתי, וניצבת על הצור. צור זה לא סלע צור, צור זה סלע. והיה בעבור כבודי, ושמתיך בנקרת הצור, ושחותי כפי עליך עד עוברי. ואסירותי את כפי וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. זה לא חידון, אני לא אשאל אתכם מה נפשות הפועלות, אני רק אפנה בעדינות את תשומת לבכם. משאלות שמאלה אחורה, ותסתכלו על הפסגה שמאחוריכם. הפסגה הזו היא גם כן מורכבת משתי גבעות קטנות, ביניהן יש הוקף, השביל עובר בתוך ההוקף. בפסגה הימנית, אפשר, אני רואה מפה, מערה קטנה. רואים? אתם לא רואים? אתם רואים, אלה שמסתובבים, רואים. יש שם מערה. אני אקריא שוב. הנה מקום איתי וניצבת לצור, והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור. זאת אומרת, במערה בסלע, ושחותי כפי עליך עד דוברי. זאת אומרת, מישהו שנמצא פה על ההר, לא אמרתי איזה הר זה, אבל מישהו שנמצא פה על ההר, מדבר עם מישהו שמפאת כבודו, א' לא אומרים את שמו, וב' אי אפשר לראות את פניו, או את ה... אי אפשר אפילו לתאר אותו, שלא לדבר על לראות את פניו, וכשאותו בחור שעלה למעלה, אומר, טוב, איך אני אדבר, איך אני אקרא לך, איך אני אדבר איתך, איך אתה נראה, וזה, אומר, תשמע, אתה תיכנס פה למערה, אני אעבור, אתה תוכל להסתכל עליי אחרי שאני עובר. לא תוכל לראות אותו מלפני. מה? זה מותר רבינו בפרדת פתיסה. פרק למד ב' בקיצור. יש אנשים שמזהים כאן את משה לדבר עם האל. טוב? אין הרבה ממצאים ארכיאולוגיים
אין הרבה ממצאים ארכיאולוגיים מבמת ההר מהתקופה הרלוונטית. שאלו אותי בדרך על תיארוך, אז בואו נגיד שתי מילים על תיארוך. איך אנחנו יודעים להגיד מה על משהו ממתי הוא? כמה אפשרויות, הכי טוב אם אני מוצא שלט פה, קם לא יודע מה, עיר דוד, נאות עיר דוד, הכי טוב, בדרך כלל אין כזה, יש מעט מאוד מקומות שאפשר, שמצאו משהו כזה, בדרך כלל אין. מה כן מוצאים? שימור השם, אמרנו ג'בל אידאייד, הר החוגגים, אז זה אולי מרמז לנו משהו, לפעמים שם נשמר יותר טוב אפילו. לפעמים אני מוצא ארכיאולוגיה, קרמיקה, מבנים, כל מיני דברים שניתן לתארך. מה זאת אומרת? אם יש להם מאפיינים שזהים למאפיינים של קרמיקה אחרת, של מבנים אחרים, ממקום אחר, שאני יודע לתארך אותם. אז אם זה נראה אותו דבר, זה כנראה מאותה תקופה. והטכניקה השלישית באמצעות כימיה. חומרים אורגניים, פחמן 14, מתארך לפעמים עד דיוק של 30-40-50 שנה. ממצאים גיאולוגיים, תיארוך של אלפי שנים, אבל הרבה יותר בעייתי. כל הדברים האלה ביחד, כאשר יש לי ממצאים. על במת ההר יש כמה דברים שהם עתיקים מאוד, כמה דברים חדשים, והרבה דברים שאי אפשר לתארך. אני חוזר אל המערה הזו, במערה הזו ובמערות אחרות, כנראה חי באיזושהי תקופה, לפני בערך 4,000 שנה. סביבות 2000 לפני הספירה, משהו כזה. חי איזשהו נזיר, יש משם שברי קנקן, שני סכינים, שני להבי צור כאלה של סכינים, עצמות של בעלי חיים קטנים, ביצי ציפורים, זה הכל. נזיר שחי פה תקופה לא ארוכה, שרידי מדורה. מי הנזיר הזה? מה הוא עשה פה? הרבה לפני שנולדה הנזורה הנוצרית, מה, מאיפה הוא בא, לאן הוא הלך? לא יודע. מלכים א', יש איזה יזכור על איזה מישהו ש... במלכים א', אם כבר שאלת... במלכים א', פרק י"ט, מסופר על, אליהו הנביא, אחרי האינסידנט שלו עם אחיו ואיזבל, ופרק, אמרתי י"ב, י"ט. פרק י"ט מתחיל בזה שאיזבל אומרת לו, דיר בלק, אני שמתי עליך עין, תבוא מחר בבוקר, נראה מה אני אעשה לך, והוא כמובן לא בא מחר בבוקר. אני מדלג, הוא הולך באר שבע עניינים, רותם הולך לזה, פרק י"ט פסוק 8, ויקם ויאכל וישתה, וילך בכוח האכילה ההיא 40 יום ו-40 לילה, עד הר האלוהים חורב. הר האלוהים חורב זה בדיוק המונח שמשמש לתיאור ההר שבו משה ראה את הסנה, אני מקדים את המאוחר, על זה נדבר בסוף, וזה ההר שאליו אלוהים יפנה אותו. למעמד הר סיני. אתה עושה לי את הפרומו לטיול שלי. איזה טיול? מה יש ביום חמישי? נזירות. נזירות? אני הבנתי שזה נזירות. אני אביא כמה אקזמפלרים. טוב. יש מסביב להר. אני שוב, מקדים את המאוחר, יובל, אבל משכת אותי במילה. נצלו את ההזדמנות לשתות עוד שלוק, אנחנו מיד ממשיכים. מסביב להר יש המון אתרי סימנים של התיישבות של אדם שישב כאן, שוב מהתקופה של 2000 משהו שנה לפני הספירה. אחר כך יש הפסקה, אין יותר אנשים, לא רק פה, בכלל בכל הנגב. ובתקופת הברזל, מה שמתוארך בערך לתקופה של אליהו הנביא, בדיקות פחמן 14 וקרמיקה, יש בערך 8 אתרים מתקופת הברזל, בהם אחד נמצא למטה, שיש בו התיישבות ל-4-5 חודשים. זהו. ישב פה מישהו כמה חודשים, 8 מבנים, קוממו אותם, הקימו אותם, ישבו כמה חודשים ועזבו. ואז שוב נטישה עד התקופה הרומאית, שאז כבר יש פה צבא, שזה כבר לא קשור אלינו. האם זה... מה? נדבר על זה עוד בהמשך. האם זה אליהו הנביא? לא יודע, אתה אמרת. זה לא קצת יומרני, 4 חודשים ולחכות 1,000 שנה ולפור 4 חודשים.
איך אנחנו יודעים שזה 4 חודשים? לא, גם עברו 1,000 שנה. עברו הרבה יותר מאלף שנה. אנחנו מדברים על משהו מלפני 2,500, 2,700 שנה, ועדיין אנחנו יכולים להגיד... 4,000. מה? אני מדבר על 4,000. לא, אני מדבר על לפני 2,700 שנה, אליהו. איך אני יודע להגיד שזה מספר חודשים? אני יכול להגיד, למשל, שלא עברה על זה שנה, כי אין את המחזוריות של קיץ וחורף, למשל. בסדר? יש כל מיני סמינרים, לא נעשה עכשיו את כל הסמינר, אבל יש פה ממצאים מלפני 2,000 שנה, קפיצה לתקופה של אליהו, ואחר כך שממה עד התקופה ההלניסטית והרומית. אנחנו עולים עכשיו, שוב, אלא אם כן יש מישהו שרוצה לחתוך. וכמה זה מקצר כשתותחים את זה? 20,000 שנה. רואה את קצה המשטח? אנחנו הולכים עד לקצה המשטח ומשם חזרה. שניים ומשהו קילומטר. מי שם האחרונים? האחרונים בסוף, יאללה. זמננו קצר. הלכנו מזרחה, ואנחנו נמצאים בקצה המזרחי של במת ההר. כל הפולחן בעת העתיקה היה מופנה מזרחה. השמש זורחת במזרח, כיוון שאנחנו לא בטוחים שהשמש תזרח גם מחר בבוקר, זה המקום שאליו אנחנו מתכווננים, בשאיפה שהשמש באמת גם תזרח מחר בבוקר. אותו דבר אגב גם הירח, המקדש או המצבה לאל סין, לפי התיאוריה, נמצאת כמה מאות מטרים מדרום לנו. מה יש לנו כאן? מעבר לכל מיני דברים, יש פה בור מים למטה וכל מיני, יש כאן כמה עשרות אבני מצבה. אבל אם ראינו קודם אבני מצבה מתקופת הברונזה, האבנים פה הם מהתקופה הפלאוליטית. פלאו עתיק, ליטוס אבן, תקופת האבן העתיקה. מה זה תקופת האבן העתיקה? בארכיאולוגיה תקופת האבן העתיקה היא תקופה שמתחילה לפני, ארכיאולוגיה אני אומר, לפני 2.5 מיליון שנה, מסתיימת לפני, באזור שלנו, בערך 40,000 שנה. זאת אומרת שיש האבנים הללו בנות לכל הפחות 40,000 שנה, וזה בערך הזמן שהן עומדות פה, לחלק מהאקזמפלרים שעומדים פה מסביבות שנת 92 וחלק מסביבות 55. לא להיכנס! כמו רואים שהאבנים נפלו לאחרונה. אין סיבה שזה יקרה במשמרת שלנו. אז זה אמרנו, המקום הזה נקרא המקדש הפלאוליטי, מתוארך לבערך 40,000 ומשהו אחורה. יש פה כמה אבנים שהוצבו על ידי מטיילים ששיפרו את המקום בשנות ה-50 וה-80 וה-90. לכן אנחנו מעדיפים היום לא לגעת. מה רואים? רואים אבני צור. האבנים החומות האלה, מקומיות? אבני צור מקומיות, מה זה מקומיות? מקומיות לא מפה, מקומיות מהמרחב, חלקן בעלי צורה אנתרופומורפית, אנתרופו אדם, מורף צורה, אבנים בעלות צורה של אדם. עכשיו זה לא חייב להיות מתואר על כל רמה חבריו ושסה גידיו, לפעמים זה רק מין מלבן כזה, קצת עם כימורים, עם משהו שאפשר לזהות אותו כראש, וזה בסדר. לפעמים זה רק ראש, זאת אומרת, מין אבן קצת עגולה, עם איזשהו שקע בצד ימין ושקע מצד שמאל למעלה, זה שתי עיניים, נחצוב קצת ונעשה לו צורה של פה, ויש לנו פרצוף. זה יכול להיות אבן טבעית, זה יכול להיות אבן קצת מעובדת, זה יכול להיות אבן שעברה עיבוד נרחב יותר כדי לקבל צורה. בכל אופן, לקחו אבנים כאלה, הציבו אותן כאן, ברוב המקרים אפילו הציבו אבן על אבן, לא כמו הגל אבנים שיש שם בקצה שהוא חדש לגמרי, הוא ממש מהשנים האחרונות, זה אופנה כזו, אבל רואים אבן גדולה, מעליה אבן קטנה על תקן של ראש או כיסוי ראש, זה מה שמצאו. שוב, למה כאן צד מזרח פונה למזרח, הקצה של במת ההר? אם היינו קודם, עלינו מצד מערב ודיברנו על המישורים שיש שם, תראו, גם כאן יש לנו מישור.
טיפה פחות נוח, כי הוא הרבה יותר גבעי וחרוץ, אבל אם אני רוצה להושיב הרבה אנשים, גם פה אני יכול להושיב אותם. המישור הזה, שוב, לא המישור, המרחב הזה הוא מרחב של נחל פארן, מתחיל מעבר לגבול מצרים, חוצה מדרום לנו, מגיע לכאן. מי שרואה, יש שם איזשהו פתח בין הערים, עובר שם, שובר מערבה ובסוף נשפך לנחל הערבה. יש 90. במרחב הזה, כנראה גם ישבו אנשים, שוב, אולי אפילו לפני התקופה שישבו אנשים במרחב שממנו עלינו, אני אומר את זה, גם בגלל שהמקדש נמצא פה, וגם בגלל שנמצאו שבילי עלייה על ההר, גם מהצד הזה. זאת אומרת, גם מכאן שבילים שעולים אל ההר. ואתרי חנייה, כמו שמצאו בצד ההוא, מצאו גם בצד הזה. יש עוד כל מיני אתרים, אם יהיה לנו זמן אני ארחיב על זה בהמשך. אני רוצה רק להסב את תשומת לבכם לאבן שאתה יושב עליה. תודה. חלק מהאבנים פה הן צור, חלק מהאבנים הקהות הן לא צור, אלא אבן גיר שמצופה בפטינה. פטינה, מילה באיטלקית שמשמעותה ציפוי קשה ומבריק. תרטיבו אותו, הוא יבריק. איך נוצר הציפוי הזה? לא ברור. כנראה משהו משולב של עלייה וירידה של נוזלים בתוך האבן, עידוי שמשאיר משארים של מינרלים, בעיקר ברזל, ועבודה ביולוגית של חיידקים, חזזיות, כל מיני חטאים כאלה ואחרים, שגם כן משאירים את התוצרים שלהם על הסלע. התוצאה הסופית היא שכבה כהה בעובי של בין כלום להכי עתיק, 2 מילימטר, והשכבה הזו נוצרת כל הזמן. זאת אומרת, אם אני מסיר אותה, אני אבוא בעוד 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 שנה, אני אראה שכבה חדשה שנוצרה. למה האבן הזו טובה לנו? כי האבן הזו היא הפעם הראשונה שאנחנו פוגשים ציורי סלע, ואנחנו רואים פה ציורי סלע משני סוגים. אני לא ארים את האבן, גדול עליי, אבל כשנצא, תעברו ותסתכלו, לא צריך להרטיב אפילו. לא, אני יודעת, אני רציתי רק לראות את זה. ועדיין לא צריך להרטיב. לא, תסתכלו על האבן ותראו שיש שם ציורים משני סוגים. אחד, דברים שנראים עתיקים. למה אני אומר נראים עתיקים? כי אם האבן כולה, הפטינה שלה היא חום כהה, שם החריצים הם בחום בהיר. זאת אומרת, התחילה כבר להיווצר שכבת פטינה חדשה על החריצים, על מה שמישהו צייר שם. וליד זה יש גם חריצים שהם טריים מאתמול, או מלפני 10 שנים. מישהו עם אבן או סכין או מפתחות, פשוט חרץ את הסלע, רואים שזה דק, רואים שזה חדש, רואים שזה השחתה מעכשיו. לא שאני אוהב את ההשחתה, אבל אני משתמש באבן הזו כדי לראות את ההבדל, ואפשר להבין מתוך זה שאם אנחנו רואים ציור שנראה כמו העתיק יותר פה, הוא באמת עתיק יותר. בסדר? זה המקדש הפלאוליטי. אופה, טוב, נדבר על זה אחר כך. רון, כן. נחתוך לכיוון... חותכים, זה מה שאני אומר עכשיו. חותכים לכתובות ולמסעיות. איזה כתובות מהמסעיות? השעה אחת יש לנו שעתיים לרדת, תהיה בסדר. סיימנו את החלק הזה, אנחנו ממשיכים, השביל השחור נגמר פה, אנחנו ממשיכים עם השביל הכחול, איפה? מסתירים לי אותו, אבל הוא ממשיך כאן, לכיוון ההוא. שוב, שימו לב שחלק, מה זה חלק? כל המשטח של במת ההר מצופה שכבת אבני צור, מה שנקרא חמדה. חלק מהמקומות אפשר לראות, היו אופק האלה אפילו בדרך, מעגלים או אזורים שבהם אין אבנים. אנחנו נדבר על הדברים האלה בהמשך, אבל נא לא לעשות בלגן באבנים, לא להעביר אבנים מאיפה שיש לאיפה שאין, או לעשות מערומים או כל מחשבה אחרת. ללכת בעיקר על השביל, לא רחוק ממנו, ונתקדם מהר. בסדר? רגע, מה? חבר'ה, שלא נשכח. סלעים, פלאוליטי, עניינים. בתכלס, הר קרקום מפורסם בציורי הסלע. בעצם ההיסטוריה, אמרתי את זה קודם,
התחילו בסקר של 54, מצאו ציורי סלע, הרחיבו את הסקר, יש, ומצאו את הר קרקום וציורי הסלע שלו, והמחקר המעשי התחיל פה ב-1980, אבל היום יש בנגב בערך 250 אלף ציורי סלע. חלקם, בעיקר בדרום הנגב, באבן חול. יובל שואל מתי התחיל המחקר של ציורי הסלע. ציורי סלע ראשונים נמצאו בתחילת המאה ה-20, 1904-1905, לא פה, בסיני. סבת על חדם, אבל לא משנה. במרחבים שונים בסיני, ונמצאו מאז. המיפוי של הנגב כולל בערך 250 אלף כתובות, 250 אלף פטרוגליפים, פטרוס, סלע, גליף, לגלף, גנבנו את המילה מיוונית, 250 אלף פטרוגליפים, מתוכם בערך 45 אלף על הר קרקום וסביבתו. יש מרכזים גדולים, יש מרכז גדול בדרום הנגב, שם זה על אבן חול, ומרכז גדול כאן. יש את פארק החרוטות בהר מחיה, נכון, גם שם יש שם בערך 15-20 אלף כתובות. הסברתי קודם איך נוצרת פטינה, איך חורטים? עם אבן, לוקחים אבן וחורטים. זה עובד, אני לא אדגים הפעם, בשביל זה דיברתי על האבן שם, ששם רואים את החדש לעומת הישן. קשה מאוד לתארך ציור סלע כזה בפני עצמו. מה זאת אומרת? אין עליו, אם לא מצלמים אותו עם מטבע, בדרך כלל כשרוצים להמחיש גודל אז מצלמים את זה עם מטבע של שקל או 10 שקלים או משהו, אז אם לא מצאו מטבעות ליד אז לא יודעים לתארך או חרסים, וגם אז זה לא אומר שזה קשור למשהו. ובכל מקרה אפשר להגיד זה חדש יותר וזה ישן יותר. אבל אם אני מוצא אתר שיש בו ציורים מובחנים מבחינת הסגנון שלהם, מבחינת הצורה שלהם, ומסביבו יש קרמיקה, מבנים, כל מיני אינדיקציות אחרות לתקופה, אני יכול להתחיל לבנות איזשהו סולם, ובאמת יש איזשהו סולם של כולל משהו כמו 10 שלבים של ציורי סלע, שמתחיל לפני 7,000, 8,000, 10,000 שנה, ומסתיים אתמול בבוקר. הציורים הרי בין התקופות השונות, ההבדלים הם במה מציירים ובאיך מציירים, וכשאני אומר במה מציירים, הציורים הראשונים מהתקופה הראשונה לפני 8,000, 10,000 שנה מתארים בעיקר סצנות צייד, כשהצייד היא עם חניתות או עם בולות, שתי אבנים שקשורות על חבל, מי שהיה בדרום אמריקה מכיר, מסובבים את זה, זה עף ונכרח סביב רגלי החיה. החיות שרואים זה בעיקר יעלים, ואין עדיין חיות מבויתות. אנחנו נראה גם בהמשך סצנות צייד שבהן רואים אדם, רואים יעל ורואים כלב מהצד של האדם. זאת אומרת, כלב עוזר לו בצייד. זה היה בתקופה הראשונה. בתקופה השנייה, לפני 5,000, 6,000, 7,000 שנה, שוב, עדיין סצנות צייד, עדיין הם חניתות, אבל כבר מתחילים לראות כלבים משתתפים בסצנות האלה. ואם הם מתקדמים עם התקופות, מתחילים לראות סצנות של מרעה, מתחילה להופיע חץ וקשת. קשת וחץ מתחילה בתקופה שנקראת 3, זה לפני 5,000-6,000 שנה. ובתקופות שאחרי זה, עדיין ציידה יש לכל אורך הדרך, מראה, ריקודים, תמונות של דמויות אדם בתנוחות שאי אפשר להסביר אותן אלא כפולחן. זאת אומרת, אם בן אדם עומד ככה, אוקיי, עם ידיים למעלה ועל הראש יש לו איזשהו משהו מוזר, לא הילה, הילה זה נוצרי איזה אחר, אבל יש לו משהו שבתרבויות פרימיטיביות מזהים עד היום ככובעים של שמנים. אז כנראה שזה תיאור של איזשהו טקס דתי. תקופות מתקדמות יותר, לפני 4,000 שנה כבר אפשר לראות סימני מרכבות,
ולפני 3,000 שנה כבר מתחיל להופיע כתב כזה או אחר. פה אנחנו כמעט לא נראה כתובות, נדמה לי שאנחנו לא נראה בכלל במסלול שלנו, אבל יש כתובות בשפות עתיקות, תמידית, צ'פאית, שפות שמיות שכבר לא קיימות מלפני כ-4,000-3,000 שנה. בהמשך נבטית, יוונית עתיקה, ערבית קדומה, ובעצם עד ימינו אלו, עד משה ויעקב. זה סימני הכתובות. עכשיו אפשר לראות את ההבדלים, תסתכלו על הסלעים שמתחתיי, אפשר לראות שהכתובות פה הן די עתיקות. הכתובות האלה הן מה שנקרא מהתקופה השלישית או הרביעית, זאת אומרת אמרתי 5,000, 6,000, 7,000 שנה אחורה. בעצם מפה ואילך, עד שנגיע לחניון, כל סלע כהה, כל סלע גיר כהה, כמעט תהיה עליו כתובת. יהיו עליו חרוטות למיניהן. בסדר? עכשיו מה שנשאר לנו זה רק למצוא את החרוטות המעניינות. אז בואו נמשיך. בנות או במחצית השקל, תלוי מה אתם צריכים. אז זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, ויעלת את העם סביב לאמור, ישמרו לכם עלות בהר או בקצה, כל הנוגע בהר מות יומת, לא יתיגע בו יד, כי סקול יסתכל או ירא, אם בהמה אם איש לא יחיה. משה מוציא 2,000,000, 60 ריבו, 60,000, 60 משפחות, לא יודע כמה אנשים. מוציא אותם ממצרים, הוליך אותם למדבר, מביא אותם להר, הולך לעשות משהו על ההר, הוא חוזר, כולם מתים. לא מתאים. אז הוא ממנה אנשים, מעמיד אותם במחנות מסביב להר, שישמרו, שיהיו הר, אף אחד לא מתקרב. סגרתי את הפינה למטה, חוב ממקודם. ציורי סלע. זוכרים את הקבוצה שפגשנו בהתחלה ליד המצבות? כן. מישהו ראה אותה מאז? לא. לכאורה? מה? כולנו אזיאטים, אז מה? לכאורה, אנחנו עלינו מהשחור ויורדים בכחול, הם היו אמורים לעלות בכחול, לפגוש לנו באמצע, לרדת בשחור, או למצער בירוק. לא פגשנו אותם, למה? כי הם עשו את המסלול הקצר-קצר. מה זה המסלול הקצר-קצר? 2.5 דברים שרואים על ההר, וזהו. 2.5 דברים האלה, זה איפה שאנחנו יושבים עכשיו, זה שפת הסלע, מרחק של 150 מטר מפה, ועוד אבן אחת בירידה. זה מה שנשאר לנו לראות. מה אנחנו רואים פה? מי יושב פה ליד האבן? אפשר להצביע? הנה, פה. כולם ראו את הציור כאן? מנור, ראית? יפה. יש כאן ציור שלא ברור מהו. מצד אחד יכול להיות שהוא דומה ללוח משחק, שאנחנו מכירים כחרוטת רומאית על אבני מדרכה בכל הארץ. הנקודה היא שזה, מבחינת הפטינה וכן הלאה, הציורים שמסביב שמסייעים לתארך את זה, זה לא מהתקופה הרומית, זה הרבה יותר מוקדם. אז מה כן זה יכול להיות? יש כאן בעצם 10 קוביות. 10 קוביות שבנויות בצורה של מלבן עם איזשהם שני עיגולים כאלה, שתי פירמיד או שני עיגולים למעלה. הצורה הזו מזכירה לנו את התיאור הגרפי של, ומישהו אמר קודם, או חושן או לוחות הברית. יפה. אז עכשיו ככה, לגבי אבני חושן מתואר כ3-4, ופה התיאור ממש לא מתאים, ולצייר 3-4, האמת לא מאוד מסובך. אז כנראה שזה לא אבני חושן, אם כי אני לא פוסל. אפשרות שנייה, לוחות הברית. מה אנחנו יודעים על לוחות הברית? זה הדבר היחיד בעצם שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים עליהם עוד כל מיני דברים. אנחנו יודעים שהם נכתבו בשני הצדדים. כתוב במפורש, מזה ומזה, משני הצדדיהם, מזה ומזה. אנחנו יודעים שהם נכתבו פעמיים. פעם ממש בידי הגבורה ופעם בידי משה. גם שכחת. מה?
ונכתב בסל. לא, בשניהם אני יודע. הכל נכתב. יפסול משהו קטן. נכתב בסלע. בסדר. נכתבו בסלע. כמובן זה לא לוחות הברית המקוריים, אלא זה איזשהו דימוי של לוחות הברית. מה אנחנו יודעים להגיד על לוחות הברית? המקרא לא מתאר במדויק, לא מתאר איזה חומר זה. אומר שזה סלע, אבל לא מתאר מידות, לא מתאר, חוץ מזה שהוא אומר, הם כתובים מזה ומזה. לא מרחיב מעבר לזה. חז"ל הרחיבו קצת יותר. התיאור המקובל הוא שישה טפחים על שישה טפחים על שלושה טפחים. שש על שש על שש. החומר שממנו הם עשויים הוא לא סלע, אלא אבן טובה. מדברים על ספירינון. מדברים כנראה על אבן שהיא מהסוג של הספיר. אנחנו מכירים היום ספיר בטבעות, אבל אנחנו מדברים פה על משהו של 50-60 סנטימטר, 60 על 60 על 60. חתיכת אבן טובה. משקל סגולי אגב של ספיר הוא 4. זאת אומרת, הדבר הזה שוקל בערך 700 קילו. מה שמעיד שזה לא רק נכתבו בידי הגבורה, אלא גם נישאו, כנראה לא סתם על ידי משה, אלא בסיוע מלמעלה. אפשרות אחרת היא שנעשה בכלל מאבן אחרת שיותר נפוצה וגם יש אותה בגדלים כאלה, לפיס לזולי, גם טובה, קצת קלה יותר, שקל רק 500 קילו ולא 700, זה לא הבדל גדול. איך נראו לוחות הברית? אנחנו לא יודעים. התיאור שאנחנו מכירים של לוחות מעוגלים מגיע מכל מיני, בעיקר מאומנות נוצרית. אם תסתכלו על הסמל של הרבנות הראשית למשל, פעם הוא היה עם שני לוחות ברית מעוגלים, מראים. באיזשהו שלב הם הבינו שזה קצת מוגזם לעשות את הסימון שלהם ככה. האם מה שיש לנו פה זה לוחות הברית? לא יודע. כי השאלה היא מי צייר את זה? משה היה משועמם ב-40 יום, 40 לילה, צייר? לא יודע. מישהו מלמטה, העם, אחרי שנגמר המעמד והעם כבר מתחיל ללכת, כתוב שאחר כך הולכים 11 יום לארץ שעיר קדש ברנע. יש אגב שביל באמת שהולך מפה צפונה, כל 10 פלוס מינוס קילומטר יש בארות, יש באר. זאת אומרת, יש 10 בארות כאלה עד למקום שמזוהה כקדש ברנע. מאוד מתאים לרמוז לכך שאם שם קדש ברנע, אני סופר 11 יום אחורה, אני מגיע, נשמע טוב. יכול להיות שאיזה מישהו, העם מתחיל ללכת, איזה מישהו עולה לראות מה היה פה, שום דבר, ואנחנו סתם נותנים משמעות מתוכנו, נותנים איזושהי משמעות לציור שהוא סתום, שהייתה לו משמעות אחרת לחלוטין. יכול להיות, אני לא יודע. עובדה, הציור הזה נמצא פה. הקבוצה שראינו בבוקר עלו עד הנה, להבנתי, הגיעו לפה, סימנו וי על האתר המשמעותי, ירדו ונעלמו. מה השאלה? אולי הם ציירו את זה. יש תמונות של זה מלפני. בסדר? זה נתגלה בסוף שנות ה-80 או משהו כזה, אולי תחילת שנות ה-90. יש תמונות כבר מאז. רון, מתקפלים. 2:20. טוב, יש לנו 40 דקות. מה שאנחנו עושים עכשיו? יורדים מפה אל השביל הכחול. נמצא בכיוון ההוא. על שפת המצוק עוצרים רגע, אני אסביר על הסנה הבוער. הסנה לא בוער עכשיו. הסנה בוער רק בדצמבר, אבל אני אראה לכם איפה הסנה נמצא. מי שיבוא לפה בדצמבר יוכל ממש לראות אותו זוהר. נמשיך לרדת, אני אעצור ליד סלע שעליו יש עוד חרוטת יהודית ברורה, מנורה. שוב, אני לא אקריא עכשיו את הפסוק שמתאר איך נראית המנורה, מקשה אחת וכן הלאה, אבל יש שם משהו שהוא בבירור מנורה. אנחנו ראינו קודם עקרבים ודברים כאלה, אמרו לי מנורות. שם זה היה עקרבים, פה יש מנורה. נראה את המנורה. שוב, אני לא אעצור עליה, אלא אני אראה אותה לראשונה, ואנחנו נמשיך בתנועה, כך שכולם יוכלו לעבור ליד זה. רק תבקש לו שמשתת מים. ונרד למטה, אני רוצה שהאחרונים יגיעו לפני 3. בסדר?
שבן גוריון מינה כבר טיפלו. א', אל טיפלו. ב', אני תכף אדגים, אבל אני אדגים רק פעם אחת. הנקודה הזו שאנחנו נמצאים בה, אם מגיעים לפה בצהריים של סוף דצמבר, למה? כי אז השמש בצהריים בנקודה הכי נמוכה שלה, ואז השמש יוצרת אפקט, איזשהו חור בסלע, עין, חור יש בקיר סלע, שנראה איפה, והיא יוצרת שם, הקרניים יוצרות אור כתום בוהק. זה, זה, זה פשוט מדהים, אפשר למצוא את זה בתמונות, אם תרצו עמית אני אשלח תמונה. יש יוטיוב, יש... איפה? אני הולך לסף התאום פה, רואים את הקשר, הולך... בסוף, הקשר... יש איזה...